שלום, תראו מה הגיע לארץ, גלידות של קינדר. אז קניתי את כל הגלידות שהגיעו. אז יש לנו כאן טילון קינדר בואנו עם אגוזי לוז, יש לנו כאן גלידת קינדר מקל וגלידת קינדר סנדוויץ'. אז אלו כל הגלידות, אחד מכל אחד. וואו, תכתבו בתגובות מה הכי הייתם רוצים לטעום, וגם תתאמו כנראה, כי אי אפשר לעמוד בטילון קינדר בואנו, זה בלתי אפשרי. אוקיי, אז יש לנו כאן את כל הגלידות, והבאתי גם את קינדרינו, שיאחל לנו פה בהצלחה. אז בואו נפתח את כל הגלידות שלנו, ונעשה טעימה לכולם. אוקיי. נפתח את הטילון ביחד איתכם. וואו וואו וואו, רגע, לא רוצה שיאכלו אותו, זה לא נפתח. אוקיי, וקבלו את הקינדר בואנו שלנו. וואו, טוב, אז יש לנו כאן קינדר, טילון קינדר סנדוויץ' וקינדר מקל. אני אתחיל לטעום את הכל לפני שזה יתחיל פה לנזול לי. אז בואו נטעם. תראו איזה יופי, כתוב כאן קינדר. וגם מאחור. כאן יש לנו על המקל. קיי של קינדר. וואו, איזה שוקולד קרנצ'י. טוב, טעמתי אז את כל הגלידות. ונתחיל מהטילון. הטילון הכי הכי מרגישים אותו כגלידה של קינדר, וממש מרגישים קינדר בואנו. השוקולד והגלידה עצמה ממש טעם של קינדר בואנו ושל אגוזי לוז. למטה בתחתית יש גם שוקולד בואנו כזה של קינדר, מאוד מאוד טעים. בין שתי הגלידות, זאת הגלידה הכי הכי מתוקה, כי יש בה מלא שוקולד פה, שכבה של שוקולד למעלה. וגם הגלידה עצמה היא בטעם שוקולד אגוזי כזה. הגלידת ביסקוויט מאוד מאוד טעימה. יש לנו בפנים וניל ושתי חתיכות של ביסקוויט, מאוד טעים כמו עוגה של ביסקוויטים כזאת. ויש לנו את המקל שהוא גם עם וניל ופשוט מצופה בשוקולד. אין בו הרבה שוקולד, אז הוא לא כל כך מתוק ורק וניל. אז בין שתי הגלידות האלה הכי אהבתי את זאת, הביסקוויט, הביסקוויט מאוד מאוד טעימה. והמקל אחריה, פשוט כי יש חתיכה קטנה של שוקולד, של קינדר. והגלידה הזאת אין לה כל כך מתחרה, למה היא עם יותר שוקולד, וזאת קינדר בואנו. אז הבואנו שונה מהקינדר הרגיל. אז זאת מאוד מאוד טעימה לקטגוריה שלה כאילו. ושתי הקינדר האלו, אמרתי לכם, את הביסקוויט אני יותר אוהבת. אבל זאת גם מאוד טעימה. זה הכל, מקווה שנהניתם. תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!